שלום חברים, האם אתם יודעים מה כל עובד בעסק שלכם עושה? יודעים? אחלה. לא יודעים? לא טוב. אתם צריכים לדעת מה העובדים שלכם עושים, מה הם ייצרו, על מה הם עבדו היום, על מה אתם משלמים להם את הכסף, נכון? אז בשביל זה, הדרך הכי פשוטה לדעת מה העובד שלכם עשה או לא עשה או איך הוא התקדם, זה דיווח יומי. איזשהו סוג של פורמט שהוא מדווח לכם בסוף היום שלו במה הוא התעסק היום ומה הוא ייצר. לא רק מה הוא התעסק, מה הוא ייצר, איזה תוצאות הוא הביא. אז לדוגמה, ישבנו עם איזשהו לקוח לבנות דיווח יומי לזה שמטפל לו, לעובד שמטפל לו בגבייה. אז התחלנו, עשינו, אפשר לעשות את זה באקסל, ואפשר לעשות את זה בוורד, ואפשר לעשות את זה ברשימות של נושאים, ואפשר לעשות את זה בטבלה. האמת? לא ממש אכפת לי איך תעשו את זה. תמצאו את הדרך הכי פשוטה, פשוטה, פשוטה. הכי פשוטה ונוחה לכם ולעובד. ותדאגו שזה קורה. ותראו, לבקש מעובד לעשות דיווח יומי זה עניין של הרגלים. עכשיו הוא צריך להיזכר סוף כל יום, שהוא צריך לשלוח לכם ופתאום הוא שכח ופתאום הוא זה. אם אתם לא תהיו עם היד על הדופק על זה, אז אתם אולי תקבלו פעם אחת, פעמיים, שלוש, ולאט לאט זה יתמסמס עד שפתאום עניין הדיווח היומי ייעלם. אז זה לא מספיק דיווח יומי, צריך הטמעה של זה, וצריך לוודא שזה אכן נכנס לשגרת העבודה של העובד. אז לכן המטרה שלכם היא בקרה על העובד ולוודא שהוא שלח. אם הוא לא שולח, אז מה קורה עם זה? למה לא שלחת? מתי אתה שולח לי? אני מחכה לזה. תציקו. תציקו בהתחלה כדי שיהיה לכם שקט בהמשך. אז שיהיה לכם אחלה יום. אני אדווה פוקס מסקסס. יאללה ביי.